בצליל שאנחנו מוציאים בשירה שלנו, אנחנו בעצם מאפשרים מרחב לעוד קולות להימזג פנימה. ועוד קולות, בכל הקולות שלנו שנמזגים פנימה אל תוך המרחב, נוצר ספייס שבתוכו אנחנו יכולים לעבור את התהליך האישי שלנו. בשותפות עם עוד אנשים, לאורך זמן. אם לא הייתה את המוזיקה, באיזשהו שלב זה היה משעמם והיינו הולכים. כשיש את השירה, אז השירה מאפשרת להרמוניה לשרות במרחב, ואז אנחנו יכולים עוד ועוד להעמיק ולצלול אל תוך המסע האישי שלנו, שזו המהות. זה העניין. הרבה פעמים קל לטעות ולהגיד, לא, אנחנו פה משפיעים טוב על העולם, אנחנו מביאים את הגאולה, אנחנו, כל הדברים האלה נכונים. ועם זאת הם פסיביים, הם לא שלנו. המקום היחיד שאני יכול באמת לעשות איתו עבודה זה פנימה. זה המפגש שלי עם עצמי, זה התיקונים הקטנים בתוכי, ההסכמה שלי להתרחב לעוד ועוד רבדים בתוך חוויית החיים שאני. וזו העבודה שאני עושה גם כמנחה וגם כמשתתף. והמעגל מאפשר לי, ברגע שאנחנו עושים משהו, כמה אנשים ביחד, אם אני מודד לבד, או אם אני מודד בתוך קבוצה, אז יש איזשהו שדה משותף של מדיטיישן, של נוכחות, של פרזנס. ואז השדה הזה מאפשר לכל אחד ואחד מהאנשים שמודדים להעמיק. אז כשאני עכשיו מעמיק את הנוכחות שלי, כשאני בעצם עושה מסע אל עבר העצמי, אל עבר מפגש עם העצמי, בתוך מרחב שבו עוד ועוד אנשים עושים את אותו דבר, מחזיקים את אותה כוונה, אני יכול לצלול יותר לעומק. וזה הכלי שאנחנו מפעילים במעגל.